זמן מחצית החיים של חומר רדיואקטיבי הוא 16 ימים. תוך כמה ימים יאבד שליש ממשקלו. ובכן, כל השאלות של זמן מחצית חיים יתחילו אותו דבר. קודם כל הנוסחה מולנו. עכשיו, דרך זמן מחצית החיים אפשר להגיע ל-Q. וככה יתחילו כל השאלות האלה. הכמות ההתחלתית תמיד תהיה X מסוים. הכמות לאחר, במקרה הזה 16 ימים, M16, זה חצי X. זה תמיד יהיה X וחצי X, כי זה תמיד זמן מחצית חיים. במקרה הזה תהיו כמובן 16, ועוד רגע נחלק את Q. זאת אומרת, תהיה כתוב פה חצי X שווה כמות התחלתית X כפול Q בחזקת 16. X כמובן מצטמצם, ונשארנו עם Q בחזקת 16 שווה חצי. נוציא שורש 16 ונקבל את Q. המחשבון אומר ש-Q זה 0 נקודה, נגיד 9576, נשמור על 4 ספרות עכשיו, למרות שמספר הספרות פה לא כל כך חשוב, כי אני מזכיר את התוצאה כדאי לשמור בתוך המחשבון בשביל החישוב הבא. הרי עכשיו מגיע שלב ב'. שלב ב' בעצם שואל, תוך כמה ימים יאבד החומר שליש ממשקלו. זאת אומרת, אם הכמות ההתחלתית היא y, הכמות הסופית צריכה להיות, לא להתבלבל, שני שליש y. כי אם חומר מאבד שליש, אז נשאר ממנו שני שליש. עכשיו את Q אנחנו בעצם יודעים, 0.9576, ועכשיו רוצים את T. המשוואה תהיה הכמות הסופית, MT, שווה לכמות ההתחלתית כפול Q בחזקת T. y מצטמצם, ונשארנו עם המשוואה 0.9576 בחזקת t שווה לשני שליש. אז t זה ln שני שליש חלקי ln 0.9576, כפי שהוא שמור אצלכם במחשבון. התוצאה המעוגלת היא 9.36, והתשובה היא בימים, כי השאלה הייתה בימים. וזהו, תוך 9.36 ימים, החומר יאבד שליש ממשקלו. אז שוב, שאלות הזמן מחצית חיים, תמיד החלק הראשון זה לנסח כמות התחלתית X סופית חצי X, הזמן כמה שאמרו, ומחלצים את Q. זאת אומרת, אפשר לומר שזמן מחצית חיים זו בעצם דרך נוספת לתת את Q. ואז שואלים משהו עם Q. יאללה, בואו נמשיך.